חיי ומזון רוויחי ויקוים בהם מקרא שכתוב מצלם כבר. ויוסיף לך שפע בואי. יורך ימים ושנות חיים ושנות אמן. וידבר אדוני משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, לא תברכו את בני ישראל אמור להם, יברך לך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ותחנך, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום, ושמו שמעון אל ישראל ועדי הבא. כל הילדים להגיע לפה, everybody come inside כל הילדים. גם את אופיר. בואי, צריך את כל הילדים. איכס! כל הילדים. גלי! איפה בנג'י? בנג'י. אני לא יכולה להגיד ונקח את זה כי אני אכניס. אמר הגואל אותי מכל רע, יברך את עמיה, ויקרא לו פרינצסת בשם אבותיי, בשם אבותיי, אברהם ויצחק ויגאל סול, למה את לא נכנסת? אל שדי יברך אותך ויפרך וירבך והיית לי קהל עמים ואל אביך ויעזרך ואל שדי יברכך ברכות שמיים מעל ברכות תהום רובצת תחת ברכות שדי יברכם אם תשכב לא תפחד ושכבת וערבה שנתך אדוני ישמורך מכל רע ישמור את נפשך אדוני ישמור צאתך ובואך מאדם ועד עולם אמן הללויה הללויה בקודשו הללויה ברכי אעוזו הללויה בגבורותיו הללויה כרוב גדלו הללויה בתקע שופר הללויה בנבל תחילו